שיר סיום שנה! איזה שנה הייתה לנו. היידה משפחת חיפטלמש אימפריה! איזה שנה היה לנו! חיפטלמש, תעצרו שנייה בצד, שנה בדיוק הסתיימה לי, והיה לא נורמלי, סגל מטורף, עם אדיר יבוא את הרף, תתחילו להתגעגע, למה כזאת לאן נגיע? הרעים צריכים לעבוד קשה, כי פה לא ישנים, חודש ארגון מסעות וטיולים, זה תלמש וזה אפס מאמץ, סניף תלמש, אשכרה תלמש, היידה סניף תלמש, רעים שנה! מטורפות יהיו! תשפ"ד! חודש ארגון היה ממש נדיר, ומהסניף כבר לא נשאר שום קיר, כל שבוע יש שבצים אז די, ונחשוב אם כדאי. קבלו את הסגל, ומה עם החניכים? צבות הקדות בשעות השעות, כולה פה משוגעים. אז קדימה, כדאי שתרימו, כי היה פה שנה מהסרטים. אז קחו את השיר שחזרה בקריאה, לכולם יהיה מהיר. עכשיו הציור, וואלה לא נתפס, רעים כבר נכנסים וזה יהיה בגז, תודה שחר השנה של פז, ותלמש באפס מאמץ, היידה קווה שווה, צוות נחשון אימפריה! היידה תלמש! אשכרה תלמש, עומד להיות שנה מטורפת בעזרת השם, שווה ורעים נרים את הסניף, וואו וואו, היידה! היידה מטורפים! אוהבות אתכם יפות שלנו, תהיו מטורפות! אני עוזבת! טוב. בוא תראה אהרון וזה, ארבע, שלוש, רעים צריכים לעבוד קשה, כי פה לא ישנים, חודש ארגון מסעות וטיולים, וזה תלמש באפס מאמץ. וזה באפס. אפס מאמץ. היידה